אבוד עמוק בלילה. כפי שלפעמים מרכין אדם ראשו להרהר ובכך לאבד לחלוטין בתוך הליל. מסביב כל האנשים ישנים, זו רק העמדת פנים, תעתוע עצמי תמים שהם ישנים בבתים, במיטות בטוחות, תחת גג מוגן, מתוחים או מחורבלים על מזרנים, בסדינים, תחת סמיכות. במציאות הם התקבצו יחד כלהק, כפי שעשו פעם מזמן ושוב לאחר מכן במרחב נטוש, מחנה באוויר הפתוח. אין ספור אנשים, צבא, עם, תחת שמיים קפואים על ארץ קרה, התמוטטו להם היכן שפעם עמדו, מצחם מחוץ אל זרועם, פניהם לקרקע, נושמים בדממה. ואתה צופה, אתה אחד הנותרים, אתה מגלה את הבא אחריך בנפנוף ענף בוער מתוך הרמת הזרדים שלצדך. מדוע אתה צופה? כשנאמר, מישהו חייב לצפות, מישהו חייב להיות שם.